vous demande d'applaudir et de saluer la mairesse de la ville, Madame Myriam Ricard. אז שתדעי כל החלק גדול מן החברים שעברו עלייה לעליון לפני 50 שנה בארץ, ורצינו לחגוג גם 50 שנה של עלייה מבוארת, ולקחנו חלק גם כן טוב, גדול, בבניית המדינה. בבקשה. לא רק שיש לכם חלק בבנייה של המדינה ושאנחנו חייבים לכם הרבה הרבה תודה, אלא יש לכם חלק בשיק, בשיק שיש כאן, כי אין שיק כמו השפה הצרפתית וכמו הצרפתית. אני רוצה להגיד לכם, קודם כל 50 שנה מאז החלה תנועת העלייה, המס 50 שנה זה הרבה, יובה. זה בהחלט אירוע מכונה, מרגש, ואני תמיד מציינת שבשש שנים הקשות שעברו על העיר נתניה, שש שנים של הרבה פיגועים, הרבה אנשים מירושלים, שהיה שם גם פיגועים, ברחו מנתניה, היחידים שהיו איתנו בתקופה הקשה זה יהודי צרפת שהמשיכו להגיע לכאן לעיר נתניה. אנחנו תמיד נזכור, לעולם לא נשכח, ולכן שנה אחרי ששופץ בלון פארק, שופץ אחרי הטרגדיה בליל הסדר, מי שקבע את המזוזה במלון פארק המחודש היה הרב סיטרוק, זיכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, ולא בכלי. אז אנחנו חייבים לכם הרבה. אני זוכרת את עצמי בימים הראשונים של הקדנציה הראשונה שלי עומדת בצרפת בירידי העלייה, עומדת ומנסה למכור לאנשים דירות בנתניה, לשכנע אנשים להגיע לנתניה, והיום אנחנו יכולים להגיד שיש סכסוך בנתניה בין התושבים, סכסוך גדול. מה השפה הראשונה? צרפתית או רוסית? עברית מספר? וואה, תודה רבה. זהו, וואלה. שואלים אותי אם אני יודעת צרפתית, אני יודעת כן. את יודעת מה ניסית נתניה? איזה צלמו? ווואלה. וואלה, תמיד טוב. אז זה לא שומע לכולכם. הייתם לפני 50 שנה, כולכם, הייתם צעירים, נמרצים, יפים. היום נשארנו רק יפים. אבל עדיין צעירים ברוח. אז אני רוצה לומר שיש כמה אנשים שאנחנו מאוד מאוד גאים בהם, אנחנו גאים בכולכם, אבל בכמה במיוחד. דוד הררי, חתן פרס ביטחון ישראל. דוקטור יצחק דהן, חוקר באוניברסיטת בר אילן. ג'וליאן זנודה שלנו. שהוא הבן של ריטה ורוג'ר סלאמה, שכולם אתם מכירים. אז אני רוצה להודות לכם על עלייה נפלאה, עלייה שמחבקת את כולם, ונתניה מחבקת אותה, את העלייה מצרפת. אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם ערב טוב, תהנו, ושתמיד תמיד נפגש בשמחות. תודה רבה.